בובו. יש פה, כל הספר הזה הוא קומיקס, אבל יש גם תעודות זהות פה. מלא תעודות זהות ותמונות. מייקד, באמת גם יש משפחה גדולה עכשיו. ואיך היא דיברה כמו לינקולן, באותו יום כזה. של התמונה על האקדמיה לאמא. נעים להכיר, משפחת רש וחברים. להפסיק, אני חייבת כבר לקרוא. כל בסדר. כל בסדר. הספר נגמר בצור המיוחד, הוא נגמר בזה פשוט. ואז זהו, נגמר הספר. אני מבטיחה שאני אפרט באיזשהו סרטון יותר על הספרים. היום אני לחוצה, אני לא יודעת למה. קטע שלי, אבל הכל בקטע טוב. אני אתחיל לדפדף לי בלי לחץ, אנסה להירגע בסופו של דבר, לספרים פשוט, לנשום. יש לי מיטה על חלל, אני אוהבת חלל גם. וביי חברים, בסרטון הבא. נתראה בסרטון הבא. טוב, זה היה גרוע, זה היה גרוע. נחתור בעריכה.